תודה לדודי אמסלם, איש ירושלים. ופיתחנו ופיתחנו, וקידמנו וקידמנו. מדינת ישראל, תודה רבה. אבל מדינת ישראל, ארה״ב תכיר בריבונותנו, בבקעת הירדן, בצפון ים המלח, בכל היישובים, בשטח נרחב, ידידים, אתם רואים, בין המעצמות. ואני ביקשתי מאותו ידיד, תודה רבה לכם. הם לא יפעלו בעזה, הם גם לא יפעלו בסוריה נגד...